להכנת הג'וינט. יש לנו נייר OCB King Size, צד אחד יש לנו דבק ובאמצע יש לנו קו. ניקח את החומר, נשים אותו בדיוק באמצע, איפה שהקו. עכשיו ניקח את הפילטר, שאותו אני מכין מקרטון שאני מוצא בחפיסת סיגריות. את הפילטר אני גלגלתי לפי הגודל של הג'וינט. לפי שהפילטר יותר קטן או יותר גדול, ככה גם הג'וינט יהיה יותר קטן או גדול. שם את הפילטר בהתחלה, אני דוחס את החומר בצורה שווה, ככה שיהיה ג'וינט יפה. עכשיו אני סוגר את הנייר, לא מקפל אותו, סוגר בחצי, קח אצבע פה ועושה קיפול. נשארתם עם החומר בתוך הנייר, דקקים את הדבק. עכשיו סוגרים את הג'וינט, לא חלש מדי וגם לא חזק מדי. נשארתם עם ג'וינט. עכשיו, אחרי שסיימתי את הג'וינט, אני מנהל אותו בתנועה כזאתי, כדי שכל החומר ילחץ טיפה יותר. ואם אפילו נתקעתם במצב שהוא לא כל כך דחוס, אפשר לדחוף פנימה את הפילטר קצת ולחתוך את הנייר שנשאר. זה גם בסדר. עכשיו נשארנו עם ג'וינט. עכשיו חותכים את הנייר שנשאר. לוקחים מצית ומדליקים. ועכשיו נדליק את הג'וינט. ונעבור הלאה להכנת הבנג. אז להכנת המקלרת מים או הבנג שלנו, אנחנו נצטרך בקבוק מים אישי ואת הפקק שלו. אם הבקבוק מספיק קטן, אנחנו נוכל פשוט להתחיל מהשלב הבא ולהכניס את המבחנה, למלא מים ולעשן. אנחנו משתמשים בבקבוק עם הפקק שהוא סגור, בגלל שאז החום נשמר בפנים ויוצא לנו צורה שווה כשאנחנו מעצבים בעצם את הבנג שלנו. אנחנו נשים אותו קצת מעל האש החמה ואנחנו נפתח את הפקק להוציא את הגזים שמתבצרים בחוץ. אנחנו נחזור על הפעולה מספר פעמים. עד שהבנג שלנו יקבל את הצורה ואת הגודל שאנחנו רוצים. אם לא נוציא את האוויר בזמן ונשאיר אותו יותר מדי זמן מעל האש, הוא פשוט יתפוצץ, יהיה לנו חור ולא נוכל להשתמש בבקבוק לעישון. אנחנו יכולים לראות שהבקבוק כבר קיבל איזושהי צורה הרבה יותר קטנה והרבה יותר נוחה לעישון. אנחנו נוסיף את הפעולה עוד פעמיים שלושה. אנחנו יכולים לשמוע את הגזים יוצאים. הבקבוק בשלב מסוים מתחיל להתחמם ואנחנו רוצים לא להיכבות בידיים, אז כמובן שאפשר להשתמש בכפפות של אימא לאפייה. אפשר לראות שהבקבוק כבר כמעט מוכן. כשאנחנו מוכנים עם הבקבוק, אנחנו נמלא אותו במים על מנת שהוא יתקרר מהר וישמור על הצורה הסופית שלו. מילאתי אותו במים כדי שישמור על הצורה הסופית שלו, ואנחנו יכולים לעבור לשלב הבא, שהוא הכנסת המבחנה. להכנסת
המבחנה לתוך הבקבוק, אנחנו נשתמש בסיגריה ולא במצית. אנחנו נחשב את הגודל של המבחנה קצת לפני התחתית. אנחנו נחשב בערך איפה אנחנו רוצים להכניס אותה, ואנחנו נתחיל עם החור. חשוב מאוד לא לעשן את הסיגריה. אחרי שהשתמשנו לעשות את החור, היא פשוט נגעה בפלסטיק ואנחנו לא רוצים לעשן פלסטיק. עוד דבר חשוב, אנחנו נמלא מים קצת מעל הפייה של המבחנה התחתונה, ואנחנו יכולים לעשן. אנחנו נמלא פה חומר, ובמהלך העישון חשוב מאוד שמחזיקים מצית להחזיק אותה נכון מלמטה למעלה. ולמסנו את המבחנה ומילינו מים בעצם קצת מעבר לפייה. אנחנו יכולים לבדוק עכשיו אם הבנג שלנו אטום לגמרי. אנחנו חוסמים את המבחנה ואנחנו מנסים למשוך אוויר. במידה ויש לנו בועות באוויר, הבנג לא סתום. ואנחנו רואים שהבנג שלנו אטום, לא יוצא לנו שום בועת אוויר. אפשר למלות את הראש ולעשן.